טוב, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה לחשב את הנגזרת האנכית של הטמפרטורה והמליחות, כדי שיהיה אפשר לחשב את יציבות המים, שזה הפרמטר שבעצם אנחנו רוצים לחשב אותו. ואני יודע שנגזרת זה מילה די מפחידה, אז בואו ננסה לעשות את זה ידני. מה זאת אומרת נגזרת אנכית של טמפרטורת המים? זה אומר מה השינוי בטמפרטורה של המים לכל מטר עומק. וננסה רגע לעשות את זה ידנית. אני מסתכל על שתי הדוגמאות האלה, ואני רואה שיש לי פה שינוי של 0.01, זה לא מדויק, זה מעוגל, אבל 0.01, והשינוי הזה הוא על 20 סנטימטר. אוקיי? אז ידנית אני יכול להגיד לכם שהשינוי הוא 0.05 מעלות צלזיוס למטר. בכל מטר יש 5 פעמים 20 סנטימטר, אם יש 0.01 ל-20 סנטימטר, יש 0.05 למטר. עכשיו בואו נעשה את זה לא ביד, אלא עם המכשיר שאמור לעשות דברים כאלה. אז אני אומר לו, שווה, בסוגריים, באנגלית, לערך הזה, פחות הערך הזה. שינוי הטמפרטורה, ואני מחלק את זה בשינוי העומק. זה פחות זה. ואני מקבל מספר יותר קטן מהמספר שחשבתי, וזה קורה בגלל שהמספרים האלה הם מעוגלים. אם אני אעשה פה קצת פורמט, ובמקום ספרה אחת אני אוסיף פה עוד כמה ספרות, אז תראו שכן יש שינוי. אוקיי. עכשיו אני רוצה לקחת את הדבר הזה ולעשות את השינוי על כל העמודה, כמו שעשינו. אז בואו נעשה את זה עבור הקטע הזה ונראה מה קורה. אני בעצם לוקח את הטרטל ברידג', גשר הצבים, והדבקתי את אותו חישוב. אז אם אנחנו מסתכלים על על השינוי, אנחנו רואים שבנקודה הזו יש ערכי שינוי גבוהים מאוד. ולמה זה? מה קורה לנו פה? אם אני מסתכל רגע על החישוב, אני רואה זה עם זה, חלקי זה מינוס זה. אבל פה אני רואה 2 מטר, ופה אני רואה 0. ומאיפה זה בא? זה בא מזה שזה בכלל לא אותה תחנה. אוקיי? הדוגמה הזו, הדוגמה בשורה שבה אני נמצא, היא מגשר מעברות, והדוגמה בשורה מתחת היא מגשר הצבים. השינוי פה הוא לא שינוי אנכי, הוא שינוי של 2 מטר באנכי, שאת זה אפשר לחשב, אבל הוא גם שינוי של כמה קילומטר באופקי. וברור שאנחנו לא יכולים לחשב ככה אינטגרל אנכי. לכן, אנחנו לא יכולים לחשב בצורה רציפה את האינטגרל האנכי של כל הדוגמאות. שימו לב שגם בכל גשר יש לנו שני פרופילים. פרופיל ראשון מ-0 עד 1.8, טרטל ברידג', גשר הצבים, ואז מתחיל פרופיל שני. אז מה שאני עושה, אם חישבתי כלפי מטה, אז אני יכול באמת להעתיק את הערך הזה לכל העמודה. עכשיו מה שאני עושה, אני מסמן לי את הסוף של כל פרופיל. כאן זה סוף של פרופיל, אני מוחק את הערך. כאן זה סוף של פרופיל, אני מוחק את הערך. כאן זה סוף של פרופיל. כאן בכלל לא היה לי פרופיל אנכי. יש לי פרופילים של נקודה אחת. B2, 0, 0, B3, 0, 3. אז אני יכול למחוק את כל זה. גם לכם אני מניח יהיו כאלה. שוב, כאן זה סוף של פרופיל. מעבר 7 ל-EH, מוחק את הערך. EH, יש לי דוגמה אחת, מוחק את הערך.
מעברות ברידג' מ-0 עד 1.8, ואחרי זה זה מתחלף, מוחק את הערך, וככה הלאה וככה הלאה, עד שעוברים לסרטון הבא.